המצלמה מקליטה. מעניינים רועי. אתה עם התאונה? איך אתה, בסדר? בואי אני ארשת אותך רגע. דיברתי עם בוחנים כבר, סבבה? אוקיי. מבחינתו לצלם בטאבלט, אנחנו באנו ככה מהמשרד. אוקיי. לצלם בטאבלט, לעלות, לא... אין בעיה. אתה יודע מה לעשות את זה? כן. ונוכל לבחון את הציר. הוא יפונה למטה על... תאונה בין אופנוע מסחרי, נכנס בו מאחורה באופנוע. צלמי איך שזה עכשיו. אנחנו מפנים בכל מקרה, אנחנו מצלמים, מעלים לטאבלט, אני מפנים את הציר. בוקר טוב. מה בבקשה להרגיל עם מספר טלפון של מסדרונות 401? שלי פשוט נכנס מאחורה באופנוע, באופננציה. עוד אחד פגע בך? איפה הרכב השני? הוא ידע לשיר לבתים, הוא בסך הכל היה... איפה הנהג? מה העניינים? מה היה? מה היה? מה כתבה בכלום? תגידי ירוק. פתאום הוצצתי, לא ראיתי אותו. לא ראית אותו? אתה זה הנהג של זה. קחי את החוק. באתי לצוף לאופנוע אחר. הוא רוצה דוח פעולה מפורט, אני מעדיף שאנחנו לא נעשה, כי בסוף יש יותר מצבת שלנו. הבנת? שלא יבוא איזה... התארה? חיים שלי הסתדר? זה האופנוע של השוטר. המסחרי זה המבוגר, לוקחים ממנו תעודת זהות, בסדר? לא, זה השוטר עם האופנוע, זה רועי, וזה הנהג, בעל כן, תציל לנו. חכה, אני אעצור לך את התנועה. איך שאתה, טיפה אפילו שבור את ההגה ימינה. הגיעה. אתה לא רוצה שאני אעצור לך את זה? הוא ייקח, אני מביא אותו לפה רגע. ייקח לי זמן להניע אותו, כל השמן נשפך. צריך לתת לשמן ולדק לרדת רגע. בוא מאחורה. בוא מאחורה. בילעתי, אני אקרא פה את העירייה, שישימו לי כל על הכביש. בטח. רגע. וואי, יש פה משהו ירוק, מה זה? זה המים. סיום אירוע.